כפר גדעון, עמק יזרעאל, נובמבר 2015, גזל קורת הגג של אחים פרקש, נכים בכפר גדעון. ככה גוזלים בית של אנשים נכים, ככה גוזלים בית. ההוצאה לפועל. אבי חמו, אני מצלמת אותך, אתה שם משקפיים. גדעון, ככה גוזלים בית של אנשים נכים, ככה גוזלים בית. אבי חמו, אני מצלמת אותך, אתה שם משקפיים. כפר גדעון, ככה גוזלים בית של אנשים נכים, ככה גוזלים בית. אבי חמו, אני מצלמת אותך, אתה שם משקפיים. כפר גדעון, ככה גוזלים בית של אנשים נכים, ככה גוזלים בית. דיראון עולם. ביזיון, שערורייה.